שלום, אהלן. בוא ניתן רגע את הנקודות בקצרה של התוכנית הזאת של שר הבינוי. 5% מיחידות הדיור שיבנו על אדמות מדינה יוקצו לדיור ציבורי. אכלוס מיידי של 500 דירות של הדיור הציבורי שעומדות ריקות באמצעות הגמשה נקודתית של הקריטריונים. מבנים שיש בהם רוב של דירות בבעלות הדיור הציבורי יעשו בהם מיזמים של התחדשות עירונית. בניית כ-2,500 יחידות דיור קטנות בעבור זכאים. והסעיף האחרון, שיפוץ של אלפי דירות קיימות. דני, אתם במאבק הזה למען הדיור הציבורי הרבה זמן, זו תוכנית שמספקת אתכם? קודם כל חשוב להגיד שנושבות בהחלט רוחות חדשות במשרד הבינוי. מדובר על תוכנית שהיא מאוד מאוד מבורכת, אני חושב שיש בה הרבה אלמנטים שהם מאוד מאוד חיוביים, הנושא של הגדלת המלאי, הנושא של שיפוץ הדירות, השקעה בדירות, בהחלט יש פה איזשהו שינוי מגמה. אבל אני רוצה גם במקביל להגיד שיש בתוכנית הזאת גם נקודות חולשה שצריך לברר אותם ולהבין אותם. אחד מהנקודות זה הנושא של התחדשות עירונית, שאין מספיק הסבר מה זה אומר. כי אם אנחנו מדברים על התחדשות עירונית שבה לוקחים את החלשים ומוצאים אותם מהבתים ולא מאפשרים להם אחרי זה לחזור אליהם, אז אנחנו בבעיה. אם אנחנו מדברים על התחדשות עירונית שבה משפצים את הבתים ומבטיחים שכל דיירי הדיור הציבורי יוכלו לחזור לבתים שלהם בלי לשלם תשלומים נוספים, אז אנחנו מדברים על התחדשות עירונית שהיא חיובית, ובהחלט אנחנו נתמוך בה. מעבר לזה, לא כל הפרטים ידועים בתוכנית, לא ידוע 5% ממה ואיך. ועוד משהו שלא ידוע זה כמה היא תעלה, ומאיפה יבוא הכסף. מאיפה יבוא הכסף. נכון, נכון, זה גם חלק מעניין. אני מקווה שאכן תהיה תמיכה של שר האוצר, ממה שאני יודע שר האוצר כן נרתם לטובת הדיור הציבורי, וכן רוצה להשקיע בדיור הציבורי. אז אני בהחלט מקווה שאכן יהיה תקציבים לדבר הזה, כי זה לא מספיק להגיד שאנחנו משקיעים, שאנחנו נעשה דברים, אלא גם צריך לדאוג לתקצב אותם. תן לי קצת נתונים, כמה אנשים ממתינים היום לדירות בדיור הציבורי? איך זה מתחלק גיאוגרפית, למשל? תראה, הסיפור, קודם כל מתחלק גיאוגרפית, זה באמת מתחלק על כל הארץ. הנתונים שיש לנו זה גם בפריפריה, גם במרכז. ממתינים בכל מקום, יש ממתינים בכל מקום בארץ. אנחנו מדברים כרגע על 30,000 ממתינים שהם זכאים, שיש להם תעודת זכאות. מתוכם 3,000 של משרד הבינוי ועוד 27,000 של משרד הקליטה, שהם כביכול עולים חדשים שזכאים גם לדיור ציבורי. יש כאלה שמחכים גם 7 שנים. כן, זמני המתנה, מבקר המדינה כתב בדוח שלו האחרון, הם ארוכים מאוד. זאת אומרת, יש אנשים שממתינים גם 7 שנים, רוב האנשים ממתינים מעל 3 שנים. יש פה באמת עוול מאוד מאוד גדול לממתינים. תגיד, בהשוואה למקומות אחרים בעולם, מה מצבו של הדיור הציבורי בישראל? אנחנו במקום טוב? בחירה, ואני גם אגיד, אתן את הנתונים. כשאתה מדבר על מדינות אירופה וממוצע ה-OECD, אתה מדבר על 18% מסך כלל הדירות שהן דיור ציבורי. בישראל אנחנו לא מגיעים אפילו ל-3%. 3%, טוב, זה באמת נתון לא מאוד מעודד. כן, זה נתון מאוד מאוד קשה, ואנחנו מקווים שעכשיו משרד הבינוי יעשה באמת תפנית. זה נראה כאילו הוא הולך לכיוון הזה, זה נראה כאילו יש רצון, אבל צריך לראות שבאמת, אתה יודע, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. חלק מהעניין זה להבטיח שבאמת כשיעשו את ההתחדשות עירונית ויבנו דירות חדשות, שהם יגיעו לדיירי הדיור הציבורי ולא יגיעו לשום גורם אחר. טוב, אנחנו יודעים שלפרסם תוכניות זה מאוד קל, אחר כך גם במבחן התוצאה ומצטרכו גם ליישם אותו, ולפחות להסמל. נכון, אבל אני חוזר ואני חייב לציין שעצם העניין שמפרסמים פה תוכנית שהיא משמעותית והיא נראית רצינית, זה דבר מאוד מאוד חיובי וזה מראה על שינוי מגמה. בשתי קדנציות של השר הקודם, אורי אריאל, לא ראינו תוכניות כאלה מפורטות. בהחלט, לא ראינו תוכניות כאלה, ולא הייתה גם גישה כזאת שבאה באמת לבוא עם פתרונות, כוללים לבעיה. אנחנו כמובן נעקוב. דני גיגי מהפורום לדיור ציבורי, תודה רבה. בשמחה, תודה.